בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני התחום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. אני הגעתי למסקנה שכל השפה, כן. לא רק התחילה כתפילה, אלא יש בה גם המומנטום של התפילה, המומנטום שהיא תהפך לעשייה. כי התפילה היא די ברור שהיא רוצה להפוך לעשייה. יעשה את זה, שיעשה את זה, שיעשה את זה. נתחיל. מיתוס זה סיפור שחיים אותו בלי להבדיל בין מציאות והסיפור. מה המיתוס שלך? אין לי מיתוס. אני לא מאמין במיתוס. מיתוס זה בדיוק הדבר שנגמר עם המהפכה המדעית. אבל כמובן מנסים להחזיר בצורות מיני צורות מיתוסים. זאת אומרת, למצוא איזה נרטיב שאפשר לחיות אותו. זה יפה מאוד לחיות מיתוס. אבל אני לא מסוגל לחיות מיתוס. אני יותר מדי רציונלי לחיות מיתוס. המיתוס זה סיפור שאתה חי אותו בלי לדעת שאתה חי אותו. אז יכול להיות שמישהו מנתח אותי ואומר שאתה חי מיתוס מסוים. יכול להיות, אני לא יודע. אני לא מודע לזה. מה היה השם שלך שנולדת? ארנסט. ואנוסה. מה זה אנוסה? אנוסה זה שם חיבה ערבי. אניס. אז מתי קיבלת את השם עזרא? הייתי שבעזרא מההתחלה. זה השם היהודי. יהודי. עזרא זה האח של אמא שלי בחלב, שמת כשהיה צעיר. עזרא. אז אני השם שלו. ואבא שלך, איך קראו לו? ויטה. מה? חיים. והשם משפחה... ויקטור. והשם משפחה שלו? זוננה. אתה לא יודע מה המשמעות של השם זוננה? איזק היה חושב שזה שם פורטוגזי. איך הם הגיעו לשם תלמור? איך הגעתם לשם תלמור? שירה שואלת. תלמור זה אני המצאתי. כשרצינו לצאת לשליחות מקיבוץ נחשונים לאנגליה, סשה חשבה שזוננה זה שם שמתקשר לזונה, ושם לא טוב בשביל יהודי, אז עברנו לתלמור. חשבת סתם על השם הזה או שהיה לזה... תלמור איך המצאתי? המצאתי בעצמי. הייתי צריך את האות האחרונה העברית כמו זד. ותף זה האות האחרונה. אז האנשים אמרו, זה צריך להיות תלמור בטט. לא, אני אמרתי אני בתף. אבל אם בתף אתה צריך להגיד תל, לא טל. אני אמרתי לא, אני אגיד טל. אתה זוכר שסיפרת לי פעם על המילה הראשונה שאמרת כשהתחלת לדבר? הנה דבוק. אני יושב על הבטן של אמא שלי כשהיא אוכלת. ואני זוכר שאבא שלי אומר לה, תשאירי אותו על הכיסא ותאכלי. אז אני אמרתי לו, הנה דבוק. לבטח הייתי קרוב לשנתיים.
כי בשנתיים הוא נפטר. איך הוא נפטר? בטיפוס. כי הוא היה סוכן של בית מסחר לבדים, טולדנו, שהיה שולח אותו לכפרים לגבות את הכסף. וכנראה שהלך למקום מסוים, איפה שהייתה המחלה, קיבל את הטיפוס ונפטר. מה אתה זוכר מהילדות? שתי הסבתות, רחל ולוויצ'ה, כי גרו אצלנו, שניהם. שתי הסבתות. הייתה אחות שנפטרה, ואני זוכר אותה, ויקטורין. בכמה היא הייתה? בת שנתיים. ואתה היית בן 4? 4. אתה זוכר תינוקת? מה קרה לה? מה קרה לה? טיפוס. גם. איך קראו לאמא שלך? רוז. אני רואה אותה בגזוסטרה, מחכה שאיזק יחזור מהעבודה. ומודאגת. מודאגת. כל יום מודאגת. היו יחסים טובים עם האחים? כן. איזק התחיל לעבוד בגיל 13. כיוון שלא היה כסף. פליקס בגיל 12 נעשה ראשון בכל בית ספר הצרפתי, מקבל מדליה. ואז מנהל הבית ספר בולן, קוראים לו בולן, אומר לי, לא תתבייש שיש לך אח שקיבל את המדליה ואתה לא קיבלת כלום. זהו. היית מפונק נחשב? כן, אני מתאר לעצמי. היו ימים, היה מקום לאלוהים בחיים שלך? כן, כל הזמן. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאתה עוזב את הבית, הסבתא שלך באה אומרת לך, אללה מעק. זאת אומרת, להגיד לך גודביי, להתראות, ההורה אומר לך, אללה מעק. זאת אומרת, כל הזמן אתה מלווה איך אומרים, נוכחות כוח עליון ששומר עליך. הייתה לי מחלה קשה מאוד, בגיל 14. הייתה מגיפה של מנינגיטיס במצרים, וחשבו שיש לי מנינגיטיס. וזה היה לא מנינגיטיס, אלא שטף דם בחוט השדרה. הייתי 6 ימים בלי הכרה בבית החולים. ואני זוכר, חזרתי, הייתי הולך כל יום שבת לראות משחק כדורגל, זמלק נגד אהלי וכדומה, ואחר כך הולכים לקולנוע. באותו ערב הלכתי לקולנוע וישנתי כל הזמן בקולנוע. ואיך חזרתי, אני לא יודע, עם אחי, וכך חזרתי, נכנסתי למיטה, אני לא זוכר כבר מה קרה. אני מתעורר, 5 ימים אחרי זה, בבית חולים איטלקי, אני רואה את האמא שלי על ידי, ואני אומר, מה קורה? היא אומרת לי, אני הייתי חולה, ואתה היית קצת לא מרגיש טוב, והפקחתי אותך לבית החולים איתי. קניתי את זה, לא הבנתי בדיוק. חזרתי הביתה, ראיתי הילולה של כל המשפחה, ואז לאט לאט הבנתי.
כי זה היה כנראה משהו מזעזע. התקבצויות בלתי נשכחות על ידי המשפחה. אז צריך להחזיק אותי. כשחליתי וכמעט הלכתי לעולם הבא, אז הלכו לרבנים והשם היה שוב פעם עזרא. הם הלכו לבית כנסת בן עזרא או משהו כזה, ושם הולכים לרבי ואומרים לו רוצים לשנות את השם של זה כדי לתת לו חיים חדשים. הרבנים עשו עוד שפוט ויצא שוב פעם עזרא. זאת אומרת עזרא. איזק בעצם החזיק את המשפחה על כתפיו? ברור. אחר כך פיליקס התחיל לעבוד, ונתנו לי את הזכות הגדולה לגמור את לימודי התיכון שלי. אז מתי התחלת לעבוד? באיזה גיל? 17. איפה? כדיפרנסיאלי של בנק למשכנתאות הכי טוב שהיה בזמנו. כמה שנים עבדת בבנק? 10 שנים. בתור פקיד בנק. מה השפה שדיברת בה? ערבית וצרפתית. עברית בכלל לא? עברית היה רבי שהיה בא ולמד אותנו להתפלל. הרגשת יהודי יותר או ציוני? מה? יהודי. תמיד הרגשתי יהודי. במצרים לא מרגישים מצרים. ניסיתי קצת להיות מצרי, זאת אומרת, אבל זה לא מרשים לך להיות מצרי שם. אם כי הייתי מעוניין בפוליטיקה מצרית, קוראת על ההרב כל יום וכדומה, אבל ידענו שיש מחסום. לכן, מבחינה זאת, בן אדם עם מאוויים פוליטיים כלשהם, הציונות ממלאה את החסר הזה, ואז נכנסים בעומק בזה. אתה זוכר איך הרגשת להגיע לישראל? בן כמה היית? כשהגעתי, בן 27 וחצי. אתה זוכר מה הרגשת? אבל זו הרגשה אחרת לגמרי של ציוני. אתה חי את הסיפור כמו שהוא אמיתי. ולחיות כמו סיפור אמיתי זה הציונות. אני יהודי גלותי במצרים, כן. מחליט לעלות את ישראל, עובר את המבחנים של חלוציות, מבצע עבודה פיזית וכדומה. אתה מרגיש שאתה בארץ הזאת חזרת לעצמך. אתה בארצך. זהו. אתה סיפרת לי פעם על השם של הקיבוץ שרצית שיהיה. גילגל. זה אחד השמות מספר יהושע שהיינו קוראים עם המורי שלנו לעברית במצרים. בשבילי גילגל זה אחד המקומות, אחד הקרבות של יהושע שעובר מעבר לירדן וירדן, ולא זוכר איזה בדיוק גילגל, וזה הרשים אותי מאוד. והקריאה בתנ"ך השפיעה על התודעה שלך. גם כן, אתה חוזר ארצה, בזכות המיתוס הזה, שהעם היהודי נולד כאן, ועתיד להיות כאן, לחיות סיפור כאמיתי, זה בפעם הראשונה שאני מדבר ככה, ורואה יישום של התורה שלי על המיתוסים. ואתה לא שואל אם זה סיפור או לא סיפור, אתה לא אומר שאני חי על הסיפור הזה. ואז אני הצעתי גילגל. אף אחד לא קיבל את זה, ולא חשוב, היינו מתקוטטים על השמות. בא מאיר יערי והכריע, אתם נחשונים. נחשונים בגלל שנחשון היה הראשון שקפץ לים סוף. אני רציתי שיקראו לו גיל. בעצם אם אתה קורא את התנ"ך, בעיקר את ספר יהושע, אתה רואה בטוח שהוא גיבור הכי גדול של
שלא יודע למה לא מהללים אותו, הוא היה באמת איזה מצביא בלתי רגיל. בלתי רגיל. הוא הדמות שאתה הכי מזדהה איתה בתנ"ך? כן, אני יהושע. יהושע זה האדם שמביא את העם היהודי, והביס פה יבוסים, אני לא זוכר מי ולא, הורס אותם. זה עשה לך משהו כשהיית קורא אותה. כן, יהושע זה הזדהות טוטלית עם הציונות. האמונה שלי זה מורכבת מאוד. גם אני, יש לי תפילה מיוחדת בשלי וכדומה. לא תלויה בכהנים, לא תלויה ברבנים, לא תלויה באף אחד, ביני ובין האל, כמו שאומרים. האמונה שלי היא מבוססת על מה שאמרתי לך פעם, the contingencies of life. זאת אומרת, השבליליות של החיים היא אחד הדברים הבסיסיים באמונה שלי. זאת אומרת, אתה יכול לתכנן ספר, אתה יכול לתכנן סרט, אתה לא יכול לתכנן חיים. איך אומרים בצרפתית? L'homme propose et Dieu dispose. או בערבית, אנחנו בתפקירי והללהו בתדבירי. אתה יכול לדבר ולשוחח כמה שאתה רוצה, חופשי, חופשי, חופשי. אבל בסופו של דבר לא תלוי בך כל מה שיקרא לך. בוא נגיד ככה, שהתפילות שלי הן בעיקר למען המשפחה, שלא יקרה משהו בלתי צפוי. והיות ואני חדור הכרה ב-contingencies of life, אז אני זקוק לנחמה הזאת להתפלל. כי מה אני יכול לעשות? למנוע contingencies? By definition of contingency you cannot avoid it. It comes. 90% ממה שבן אדם עושה לא תלוי בו. והאי-תלות הזאת בעצמך היא בעצם שאתה תלוי בכוח עליון, על ידי אלוהים. ואתה פונה לאלוהים? ברור. כל הזמן? מרבית הזמן. זה משהו שבשנים האחרונות. כן, בעיקר אחרי שש. ואיך היא התייחסה לכל הצד הזה של אלוהים בחיים? היא לא הייתה מאמינה. אתה יודע את הסיפור כשהיא הייתה אומרת בבילינסון, שהיא כמה ימים לפני זה, התפלל שישו, שמוחמד, שמשה יציל אותי. כשראתה במצב הזה שלה. אבל היא לא הייתה מאמינה. The contingencies of life, אני צריך להסביר לעצמי יותר כדי להסביר לך את זה בשביל שתבין אותי. Contingencies of life, זאת אומרת, anything can happen. ולחיות במושג הזה זה מאוד מאוד בעייתי, כי אתה זקוק בכל זאת להמשכיות ולביטחון עצמי וכדומה. למרות אני שואל את עצמי, רואים אנשים אותי בבחוץ שבן אדם עם ביטחון עצמי. זו הפרדוקס שלנו. ביטחון עצמי, כאילו מופרז אפילו, הולך עם contingency of life טוטלי. זה הפרדוקס של החיים שלי. זהו.
אני איש מעשה. אני איש מעשה. זאת אומרת, הסיסמה שלי כמו קרומוול. Pray God and keep your powder dry. זה הייתה במלחמת האזרחים באנגליה. Pray God and keep your powder dry. That is, be realistic in your effort to reach your aim. תגיע למטרה שלך, אז אני מאוד קונסיסטנטית ועובד וכדומה, אבל this is keep your powder dry. אבל pray God also. Because it doesn't depend on you only. סיסמה יפה, נכון? Pray God and keep your powder dry, אירון? זה סיסמה. יפול מצדך 1000 ורבבה מעיניך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט ושלומת רשעים תראה. כי אתה אדוני מחסי, עליון שמת מעונך. לא תעונה לך רעה, ונגע לא יקרב באוהליך. כי מלאכיו יסווה לך לשמרך בכל דרכך. על כפיים ישנוך פן תגוף באפל רגליך. על שחל ופתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין. כי בי חשק הפלתהו וסגביהו, כי ידע שמי. קראני ועניהו, עמו אנוכי בצרה, יחלצהו וכבדהו, אורך ימים השביעהו ואראהו בישועתי. אתה מבין? כל הזה על הקונטינגנט של החיים. מה שיכול לקרות לבן אדם. כל יום אתה קורא את זה? זה התהילים שלי. טוב, כמו שאומרים. קלטת מספיק? כן. 12 בלילה.